הלו. קמת? כן. לפחות תלך לבית ספר שיראו אותך. בסדר. אתה זוכר ששירה אמרה שעוד שני חיצורים היא צריכה להריב את הקבסית? נו, מה עכשיו? מה קשור קבסית? מה, עוד לא קמתי. בסדר, אני דואגת לך. אתה עוד רוצה שאני אלך, נכון? תני לי לשטוף פנים. לא, עבדתי. לא חבל, לא היית שם כבר חודש. יש לך שם את המדריך הנחמד, הוא עזר לך במבחנים, הוא עזר לך בכל. החלט לחפור לי על הבוקר. טוב, בסדר, יש לך פיטה בפרייזר, תכין לך משהו לאכול. יאללה, קומה, מי שלא תאחר. מצוין, בכיוון, רק תקראי טוב טוב את ההוראה, טוב? יוסי, בוקר טוב. אתה מאחר ב-20 דקות. האוטובוס לא בא. טוב, חבל על הזמן. בוא, לפחות תעשה את המבחן, בסדר? אבל תקרא טוב טוב את השאלות. אל תמהר. אתה הפסקה. בסדר. מה זה יוסי? ענית על חצי שאלה. בסדר, עניתי. לא, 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 יש עוד זמן, שב, תמשיך. עניתי מה שאני יודע, נו. מיד על הלב, אתה למדת? כן. יוסי. עשיתי אתמול חזרה 3 שעות לכיתה, איפה אתה היית? לא זוכר. יוסי. אנחנו דיברנו על זה, ואתה הבטחת שאתה תגיע בזמן, שאתה תעשה מאמץ, שתראה נכונות. בסדר, אני יוצא לשירותים, אני דקה חוזר. לא, אתה לא יוצא לשירותים. תשב בבקשה ותסיים את המבחן. אני חייב לצאת, אני קונה טוסט ובא. אתה לא קונה טוסט באמצע מבחן. בסדר, דקה חוזר, נו. לא, יוסי, אם אתה יוצא עכשיו, אתה נשאר שעה בסוף היום. אפשר שנייה? כן. רק רציתי לשתף אותך שדיברתי עכשיו עם אמא של יוסי מויאל והתקנתי אותה במצב. הייתה שיחה לא פשוטה. היא בעצמה עובדת עצות והיא הציעה שנדבר עם הקבסית. מעולה, אני אשמח שתדבר איתה, תעדכני אותה במצב. בסדר, ובשבוע הבא אנחנו נקבע פגישה משותפת שלושתנו. יש לך את המספר שלה? לא. את מעבירה לי? כן. יופי, תודה.
היי, דנה כתבה לי שהיא תגיע רק בסוף פגישה, יש לה איזה משהו דחוף שהיא צריכה לעשות. אין בעיה, זה בסדר. נעים מאוד, קודם כל, זאת פעם ראשונה שאנחנו נפגשות. נכון, נעים מאוד. הבנתי ששני יצא לחופשת לידה מוקדמת, מה שלומה? בסדר, מה שאני יודעת. היא נחה עד הלידה. מעולה, ואיך היה לך לקבל את הכיתה? זה לא פשוט להיכנס לחנך כיתה ב-י' א'. כן, לא פשוט, אבל ממש חמודים, קיבלו אותי יפה. אני שמחה לשמוע. כן, תראי, יש אתגרים, אבל בשביל זה אני פה. אז בואי נדבר קצת על יוסי. תגידי לי קצת מה קורה איתו, איך את חווה אותו בכיתה. כן, יוסי. מה אני אגיד לך על יוסי? בגדול, הוא לא רוצה להיות פה. החודש ראיתי אותו אולי 5 פעמים, וגם כשהוא מגיע הוא תמיד מאחר. יוצא באמצע השיעור לקנות טוסטים, יוצא לדבר בטלפון, תמיד יש לו שיחות חשובות. ניסי לדבר איתו כמה פעמים. בכל שיחה הוא מבטיח הבטחות, אבל בסופו של דבר אין שינוי. מתסכל. מאוד. אז קודם כל, משיחות שיש לי עם יוסי, אני יודעת שהוא מרגיש שמאוד אכפת לך ממנו. אני שמחה לשמוע שהוא רואה שאני רוצה בטובתו. רק חבל שזה לא מספיק בשביל להפיע אותו לבית ספר. נכון, אבל זה שהוא מבין שאת רוצה בטובתו זה ממש לא מובן מאליו. כן, כן. משיחות שהיו לנו, אז הוא סיפר לי שהוא התחיל לעבוד. אולי זה מה שפוגע לו בלימודים. נכון, הוא באמת התחיל לעבוד בפיצריה, תכף אני ארחיב על זה. הוא שיתף אותך בסיבות שבגללן הוא עובד? האמת שלא. אוקיי. אז קודם כל הוא החליט להתחיל לעבוד כי הוא רוצה לעזור לאמא שלו עם השכר דירה. אבא שלו עזב כשיוסי היה בן 13, ואמא שלו נשארה עם הרבה חובות והיא מפרנסת לבד את הבית. מה את אומרת? את האמת שאני לא ידעתי את זה. ידעתי שאבא שלו לא בתמונה, אבל לא ידעתי על העניין הכלכלי. אמא שלו לא מוכרת ברווחה, והיא לא כל כך מרבה לדבר על זה. ואיך יוסי מתמודד עם זה? זה צריך הרבה כוחות נפש בשביל זה. יוסי הוא נער חזק. נכון. זה לא מובן מאליו ככה להתמיד בעבודה בשביל לעזור בפרנסה. לצערנו אנחנו מכירים לא מעט ילדים שמקרה מסוג כזה יכול לגרום להם להשתבלל בבית ולא למצוא את הכוחות לקום מהמיטה. אבל יוסי כן לקח החלטה לעזור בעול הכלכלי והוא לגמרי עומד מאחורי ההחלטה שלו. שאלה מה זה אומר לגבי בית ספר? אז באמת בגלל שיוסי שם בראש מעייניו את העניין הכלכלי, הוא צבר פערים לימודיים, מה שגורם לירידה של המוטיבציה שלו. ולכן הוא פחות מגיע לבית הספר, וגם כשהוא מגיע, אני יכולה להבין למה הוא מתנהג כמו שתיארת. כן, אבל שמי, עם כל הכאב, אני לא יכולה אפשר ליוסי לעשות מה שבא לו. שבוע שעבר, אפשרתי לו להיכנס למבחן למרות שהוא איחר. באמצע המבחן יצא לקנות טוסט. אני כבר לא אפשרתי לו לחזור חזרה. ברור. תראי, אני באמת, אני רוצה לעזור לו. אבל תשכחי שיש כיתה שמסתכלת עליי, וחוץ מזה, יש נהלים ברורים, איך מתנהלים בבית ספר. תראי, אני לגמרי מבינה את הקושי. בלנסות לגייס את יוסי מבלי לפגוע בסמכות ובנהלים ובגבולות. כן. מעבר לזה, יוסי חייב להבין שהוא תלמיד, ואני לא יכולה אפשר לו להתנהג ככה. אני מבינה על מה את מדברת. באמת. יש איזושהי תחושה שעיגול פינות מעביר מסר של אני יכול לעשות מה שאני רוצה, והמורה איתי בכל מצב. כן, ממש ככה. וגם אל תשכחי שאני לא המורה היחידה, יש לו עוד מורים מקצועיים שמלמדים אותו, והם בטח לא יכולים להכיל את זה. נכון. בגלל זה חשוב שהיועצת תתווך לשאר המורים את המצב ושנעבוד ביחד. יש לנו מטרה משותפת, להחזיר ליוסי את המוטיבציה ללמידה. כן. יכול להיות שזה יצריך איזושהי גמישות של הנהלים, אבל זה באמת רק זמנית עד שנחזיר אותו ללמידה. אוקיי. שירה, אני באמת מאמינה שבתהליך משותף שלי, שלך ושל מרכז הנוער אליו הוא הולך, הלך, יותר נכון, אנחנו נצליח לעשות את זה. תגידי, מה זה המועדון נוער? גם אמא שלא אמרה על זה משהו. הנערים מגיעים לשם בשעות אחר הצהריים, ויש להם שם צוות שעוזר להם בלימודים, ויש להם גם פעילויות חינוכיות, חברתיות וטיפוליות. וואו. טוב לדעת שיש... תראי, אני יודעת שיש מועדוניות של הרווחה לגילאים הצעירים, אבל לא ידעתי שיש גם מענה לגיל הזה. נכון, יש לנו הרבה מענים לאחר שעות בית הספר. יש תוכניות שאולי לא רלוונטיות אלייך, אבל כן חשוב לי שתכירי אותם, כי אולי זה יוכל להתאים לתלמידים נוספים. אז קודם כל יש לנו את תוכנית אור שפועלת בגנים. לליווי ילדים בסיכון, ילדים שיש להם פערים שפתיים, התנהגותיים ולימודיים. וכמו שהזכרת קודם, יש את המועדוניות שפועלות אחרי שעות הלימודים, עד שעות אחר הצהריים המאוחרות. הילדים מקבלים שם אוכל חם, חוגים, עזרה בלימודים, מעין מסגרת הוליסטית שמהווה ביטחון לילדים.
אוקיי. ולילדים הבוגרים יותר, שזה יותר רלוונטי לנערים שאת עובדת איתם, יש את מרכז הנוער. במרכז הנוער יש פעילויות חינוכיות, חברתיות וערכיות, ויש מרכז למידה שמסייע בפן הלימודי. וואו, זה נהדר. את האמת שאני מכירה חלק מהמקומות שציינת, אבל לא את כולם. באמת, חשוב שאני אכיר. נכון, זה מאוד חשוב. יש לנו מענה נוסף, שנקרא יחידות קידום נוער הילה. היחידות פועלות לאורך כל היום בשני צירים. ציר השכלתי, שזה תוכנית הילה עבור תלמידים שנשרו מבית הספר ובכל זאת רוצים ללמוד ולעשות בגרויות, וציר חינוכי טיפולי עבור בני הנוער ברשות. וואו, טוב לדעת שיש עוד אופציות. ובהקשר של יוסי, אנחנו נדבר עם מרכז הנוער שקצת יחזרו אחריו, שידברו איתו שיגיע אליהם, ונעבוד ביחד בכל החזיתות. אני לגמרי מסכימה איתך. שירה, חשוב שנעביר לו מסר שאנחנו פה בשבילו ולא מבטרות עליו. ולצד זה, שנמשיך לדרוש ממנו. זה היה מאיר עיניים, תודה. אני ממש שמחה. ותדעי שאני כאן לכל שאלה או התלבטות. תודה רבה. אלופים שלי, אני סומכת עליכם, אתם יודעים את החומר, אם מישהו צריך אותי, אני כאן. שיהיה בהצלחה. תודה רבה, כל הכבוד. יופי יוסי. אני כל כך גאה בך שאתה עשית מאמץ והגעת למבחן. תודה אמור. וכמו שסיכמנו, ראשון שני אחרי צהריים אתה בפיצה, שלישי רביעי במועדון נוער, ואתה ואני כל יום נפגשים בכיתה. סגור. ביי. Bye.